זהו, יוצאים לדרך. בעיר התחתית השוקקת. אנחנו ליד העמוד של פייסל, אנחנו נמצאים פה ליד בניין עיריית חיפה. החלון של יונה יהב. אבל היום אנחנו ברגל, זה לא משולט בכלל. בוקר טוב. את הקרנות החשוך, השקט ביותר, האלנבי של חיפה, פה בין שני מלונות, מגדל המכוער. כן, זהו השביל. יורדים לתוך השוק. וואו. בניין של שוק תלפיות, נופי המפרץ לפנינו. אנחנו גם מתקנים, נכון? אנחנו גם בניינים. רחוב מסעדה, לעבר הדר עליון. סגירה יפה מאוד באמצע רחוב הפועל ומתחם הפועל. בוקר טוב, בין הבתים. עוד נמל. מולנו עוד בניין נטוש, אבל מתמודד. ורדיה ונחל אבן בתפארת מדינת ישראל. שטיח העצים. אחוזת שמואל. את הממד האקסטרימי מתרומם מהישנה. אנחנו עושים לא ספורט בהיכל. אני צריך להסתכל על מה שכבר עשינו. היה מסלול קליל. מאוד יפים וסבוכים, חשוכים ומוצלים. תנו רק הטבע לעשות את שלו. ולאחר התברברות קלה טבלאות הסלע ושאריות מים. בומבה לא מתוכננת בראש. פינוי בינוי שמינוי. פסגת גבעת השבשבת. זה קו זיהום האוויר. קדילק, בגובה של כ-200 מטר חיבים בניינים עבור עובדי חברת החשמל. נווה שאנן. הגענו לגן הבנים, כמובן המפגש עם האנשים. וכמובן המפעלים, התעשיות של קלטרבה, הפנינה היפה של הטכנולוגיות, הבריכה האקולוגית היפה. מה תראו דרך שלי, לא משהו. heavy machinery בתוך המזרקה. קש, אדירות ממדים. שלב. דרך מעניינת. הגענו לארכיאולוגי. והיא מוזנחת ביותר. כן, חסידי אומות העולם. בעלייה חדה, אז נראה שזה רק מתחיל. זה כיף גדול. גם רואים אותנו פה ממול, ורואים את החרמון. יהיה כיף. כבר המפגש שווה. להגן מפני
שלום. Father, my sense. הוא בשוונג רציני. שום בעיה לעשות את זה. פרופטי של דרבנים. דברים של רחוב שכטר. וואלה סבבה. אחוזת שמואל. כן, הכיסות מסודרים. מי בא לסרט? ליהודי גליציה הגענו. מתפתל נחל שיח. מחליט נחל שיח. מה אתה מנקר שם? כבר הרבה מדרגות. קדימה רענן, קדימה, קדימה. קז הכרמל. אמא! שירים דואבים. יש אופטימיות. והמרגיע. אופה. עת התנים הגיע. מי רוצה להופיע? נשפכים איתו. זה אורמי. ים! דבר מדהים! 16 שעות. להאמין לי. Strangers in the night. שחר. כן, שיפרה. הייתי בולע אותו. בצעדי ענק קטנים. לא הדרה ממגורת הגרון בהרבה פחות מיממה. יד תדע, יהיו עמנו, אנחנו לא עוצרים באדום.